פוענח רצח נבילה סנדין בכפר ג'ת. נבילה בת 42, אם לשלושה ילדים קטנים, נרצחה כשהיא עומדת בפתח ביתה. מהחקירה שהתנהלה ביחידה ללחימה בפשיעה של מרחב מנשה עלה, כי לרצח קדמה קטטה במספר תושבי הכפר. ולאחר מכן הורו יריות לעבר ביתו של אחד המעורבים בקטטה, אשר כתוצאה מהם נפגעה המנוחה. לציין כי חלק מהחשודים נמלטו לאחר הרצח ואיתרנו אותם בדירות המסתור, תוך סיוע של כוחות משטרה מקומיים. פעלנו להערכת מעצרם של החשודים ברצח מעת לעת, ועם גיבוש הראיות נגדם, יוגש כתב אישום על ידי פרקליטות מחוז חיפה. משטרת ישראל תמשיך להילחם בתופעת האלימות הגואה בכלל ובחברה הערבית בפרט. חשוב לומר שרק שיתוף פעולה של כלל הגורמים בחברה יובילו לשינוי המיוחל.